הקצה הרגיל, לא אפוי. בואו ננקות את כל הפטרוזיליה מהשיניים. אין מילים, אין מילים, אין מילים, יש דברים ש... אין מילים, אין מילים לא... אני שמתי על פרוסת הלחם את הטופו האפוי. הטופו האפוי הוא יותר מתאים כחלק מארוחה עם תוספות וחדו. יותר מתאים על לחם, לחם לחמניה, פיתה, מה שאוהבים, את הטופו כמו שהוא. הוא מאוד, שני מאוד טעימים, כל אחד בצורה אחרת. הטופו... הטופו כמו שהוא, הוא מאוד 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 טעים בסנדוויץ'. אתם תגידו לי תודה, אני אומרת לכם, תכינו אותו פעם אחת, לא לאכול לפני שעברו 24 שעות, אני ממליצה לחכות יומיים ואז לאכול אותו, אתם תראו, אתם תגידו לי תודה. אז תכינו בבית.